מה קורה אם אחרי שפתרנו את הצלב הצהוב, יש לנו או 0 או 2 מדבקות לבנות, או 2 מדבקות צהובות. במקרה הזה אנחנו נחזיק את הקובייה, כך שיש לנו ביד מדבקה צהובה, מצאנו, בצד שמאל בפינה הימנית, אוקיי? ככה נחזיק את הקובייה כשאנחנו באים לפתור אותה. אם יש לנו 0 או 2 פינות צהובות. ונעשה את האלגוריתם. ימין בכיוון השעון, עליון בכיוון השעון, ימין נגד כיוון השעון, עליון בכיוון השעון, ימין בכיוון השעון, עליון פעמיים בכיוון השעון, וימין נגד כיוון השעון. חזרנו לצלב הצהוב. הפעם יש לנו 0 פינות צהובות. אז שוב, מחזיקים את הקובייה, כך שבצד שמאל, ביד שמאל בפאה, מצד ימין למעלה, יש מדבקה צהובה. ונעשה שוב את האלגוריתמים. קיבלנו את צורת הדג. אם קיבלנו את צורת הדג ויש לנו רק מדבקה אחת צהובה, נחזיק את הדג בצורה כזו ונעשה את האלגוריתם. פתרנו את הפאה הצהובה.